טוב, בשם הקבוצה שעסקה באקסיס PCI, שזה כולל את חברי העמותה, למנה, החוג לטיפול נמרץ לב, החוג שלנו וכל מי שמעורב בדבר באופן אינטימי שהשם פה מפורט, אני מתכבד להציג את התוצאות למעשה הסופיות של האקסיס PCI. כמו שאתם יודעים, אנחנו הצגנו את התוצאות הפרלימינריות בדצמבר, ואחרי תהליך של הרבה מאוד ולידציות, אלה הם התוצאות כמו שאני אציג אותם, אין לי דיסקלוז'ר. אקיוט קורונרי סינדרום היא מחלה אתרוטרומבוטית, ולמעשה בעשור האחרון התגבשה גישה טיפולית בצנתר בשילוב עם פרמקולוגיה כלמעשה הגישה הטיפולית הדומיננטית, ולכן אנחנו חשבנו שיש חשיבות רבה לבדוק את התוצאות של הצנתורים בחולי ACS במדינת ישראל במסגרת סקר האקסיס באמצעות טופס ייעודי שמקושר לטופס הכללי, וזה למעשה מה שאני אציג לכם היום. למעשה מתוך סך כל חולי האקסיס עברו צנתורים 1,863 חולים, מתוכם 1,419 עברו PCI לטפל בקרוב ל-1,800 lesions תוך 30 יום, ולמעשה מרבית החולים היו מהמחלקה הקרדיולוגית, מקצתם היו מהמחלקה הפנימית. ההבחנות שבעטיין החולים הללו צונתרו רשומות לפניכם, בקרוב לחצי מהחולים מדובר בחולי סטמי, בין אם זה בפאזה חריפה או לאחר מכן במהלך האשפוז, נון סטמי כשליש מהחולים, ושאר האינדיקציות כ-20% בשאר החולים. הפרופיל הדמוגרפי של החולים מפורט לפניכם, זה הפרופיל הדמוגרפי של חולי ACS באופן כללי, כאשר אנחנו מדברים על גיל ממוצע של כ-63-62, 16% זה מעל גיל 75, קצת למעלה משליש הם סכרתיים, גורמי הסיכון מפורטים לפניכם, כשליש מהחולים יש להם היסטוריה קרדיאלית כפי שבאה לידי ביטוי באוטם קודם או בצנתור קודם, חולי PVD מיוצגים, חולי קיים, congestive heart failure, בקיצור חולים קרדיאליים שאנחנו מכירים אותם מהעבודה היומיומית שלנו. חשוב לציין שחלק מהחולים היו בעלי מאפיינים של פגיעה מיוקרדיאלית משמעותית, אם אנחנו מדברים על כ-10% חולים עם קיליפ קלאס 2 עד יותר או למעלה מכך, ה-ejection fraction הממוצע היה כ-48%, אבל שימו לב שכרבע מהחולים היו עם ejection fraction פחות מ-40%, למעלה מכך בחולי סטמי, cardiogenic shock 2.7% ובחולי סטמי כ-4.5% מהחולים הוגדרו כ-cardiogenic shock. חשוב לציין שקרוב ל-6% מהחולים נזקקו ל-intra-aortic balloon pump במהלך האשפוז שלהם. הדבר אולי החשוב והמשמעותי ביותר להסתכל זה נושא התמותה. כמה מהחולים שרדו 30 יום? ובכן, בקרב החולים שצונתרו באקסיס, בכלל הקבוצה, התמותה ב-30 יום הייתה 2.1%, בקרב חולי סטמי 3.3%, ובקרב חולי נון סטמי 1.76%, כאשר חולים שהוגדרו כ-unstable angina ושלא הוגדרו כחולי אוטם כלל, התמותה בחולים המצונתרים ב-30 יום הייתה 0%, כלומר אף אחד לא נפטר. המגוון של תופעות או האירועים החריגים בטווח של 30 יום מיוצג בשיקופית שלפניכם. כאמור, תמותה של 2.1, reinfarction תוך חודש ימים 2.5, סטרוק 0.6%, דימומים משמעותיים 2.1, סטנט טרומבוזיס 1.4%, כלומר אם נשים את זה ככה בפרספקטיבה זה כ-1 ל-70 חולים מטופלים, והטוטל מייס רייט הוא 5.6% מחושב באופן היררכי. אם אנחנו נסתכל על הסטנט טרומבוזיס, אנחנו מדברים כאמור על 1.4%, בטווח האשפוז כ-1%, לאחר מכן
מאז השחרור ועד לחודש ימים 0.46%, ויש חולה אחד שלמעשה הסטנט טרומבוזיס שלו היה פעמיים, גם באשפוז וגם לאחר האשפוז. מה לגבי הטיימינג של ה-PCI בחולים המצומטרים? אנחנו מדברים על סימפטום טו בלון כ-4 שעות עם מידיאן של 190 דקות. הדור טו בלון טיים המחושב 89 דקות פלוס מינוס 82, כלומר יש פה וריאביליות משמעותית עם מידיאן של 68 דקות. אם אנחנו מתמקדים בחולי הסטמי, לגבי האירועים החריגים, הרי אנחנו מדברים על תמותה של 3.3, רעימה 1.9, סטרוק 0.75, בלידינג 2.1, סטנט טרומבוזיס בחולי הסטמי קצת יותר גבוה מאשר באוכלוסייה הכללית, אנחנו מדברים על 2.09, והטוטל מייס רייט היה 6.7. זה ה-survival curve, הקפלן מאייר של חולי הסטמי. סך הכל אתם רואים את העקומה שמגיעה לערך של כ-97% בטווח של 30 יום בקרב חולי סטמי PCI. אם אנחנו מסתכלים על החולים האלה כפונקציה של ה-door to balloon time, אפשר לראות בצד שמאל שמבחינת התמותה יש איזשהו מדרג עם קפיצה משמעותית באותם חולים שה-door to balloon time קפץ מעל 90 דקות ומתחת ל-120, אבל חולים מעל 120 דקות התמותה הייתה כערך יותר נמוך, 4.9. במייס רייט ראינו מדרג מאוד מאוד קונסיסטנטי, אפשר לראות שעולים מצד שמאל בחולים שהדור טו בלון טיים הוא מתחת ל-60, ל-60-90, 90-120, ומעל 120 אנחנו יכולים לראות שסך האירועים החריגים עולה באופן מדורג, למרות שמבחינה סטטיסטית ההבדלים הללו לא השיגו מובהקות סטטיסטית. מה לגבי הנושא של הגיל? אפשר לראות שחולים מבוגרים מעל, שווה מעל גיל 70, התמותה וסך האירועים החריגים היה גבוה באופן משמעותי פי 4 ופי 5 מאשר החולים הצעירים יותר. ואם אנחנו מפלחים לגברים נשים, אנחנו מגלים הבדל שהיה הבדל נומרי, אבל לא היה מובהק כלל מבחינה סטטיסטית באאוטקאם, בין אם זה מורטליטי ובין אם זה מייס, בטווח של חודש ימים. מה לגבי חולי נון-סטמי? זה סך האירועים החריגים בחולי נון-סטמי. תמותה של 1.07, רעימה היא 3.07, סטרוק 0.5, בלידינג 2.1, סטנט טרומבוזיס 0.8, וסך כל האירועים החריגים 4.67%, וזה עקומת הסרווייבל של חולי נון-סטמי ואנסטייבל אנג'יינה שעברו צינטורים. מבחינת הווסקולר אקסס, כשליש מהחולים עברו את הצינטור בגישה רדיאלית, בשאר הייתה גישה פמורלית. זה הפרמקולוגיה שהיא סך הכל די צפויה והיא בעיקרה evidence based, אפשר לראות שהטיפול בתרופות יותר חדשות כמו ביוולירודין, פונדפרינוקס, היה במקצת מהחולים, עדיין שליש מהחולים מקבלים 2B3A, ומרבית, הרוב המכריע של חולים כצפוי, מקבל פלאביס, קודם כל כהעמסה, ולאחר הצינטור מגיע למצב שלמעשה כל החולים מטופלים בתיופירידינים. מבחינת הקלפריט וסל זה פילוח די טיפוסי, כ-45% LAD, סירקונפלקס, RCA, מעט מאוד left manים ומעט מאוד גרפטים. חשוב לציין שכשליש מהחולים טופלו על ידי דרג אלוטינג סטנטס, היה הבדל פה בין חולי סטמי, ברבע מהחולים טופלו בדרג אלוטינג סטנטס, לעומת כ-40% מהחולים עם נון סטמי ואנסטייבל אנג'יינה, ואפשר גם לציין שכשליש מהחולים טופלו ביותר מסטנט אחד. מבחינת שימוש באמצעי דימות או אבחון קצת יותר מתוחכמים, אז מעט מאוד מהחולים טופלו תוך כדי שימוש באינטרווסקולר אולטרסאונד, מעט מאוד מהחולים טופלו ב-FFR, יכול להיות שזה מבטא את העובדה שמדובר ב-ACS ולא בחולים אלקטיביים. מבחינת חולי החולים שטופלו בפילטר, שהוא בעיקרו דיווייס לחולים עם מעקפים ורידיים, אז מדובר אך ורק באחוז אחד. בחולי סטמי, מעניין לציין ש-45%
אחוז מהחולים האלו טופלו באספירציה, ואם אנחנו מסתכלים על ה-outcome, הן מבחינת המורטליטי והן מבחינת המייס בחולים שעברו אספירציה בכחול, לעומת חולים שלא עברו אספירציה באדום, הרי לא מצאנו הבדל משמעותי בין שתי הקבוצות. מבחינת אביזרי סגירה צנתוריים, הרי כשלושת רבעי מהחולים נעשתה סגירה על ידי לחיצה ידנית, ובשאר החולים נעשתה סגירה על ידי שימוש בדיווייס. מבחינת סיבוכים בצנתור, אנחנו מדברים על no reflow ב-3% מהחולים, דיסקציות כ-4%, אבל ה-final dissection, שזה מה שמשנה, כלומר חוסר היכולת להתגבר על זה על ידי השאלת סטנט, רק ב-0.7%, סתימה של side branch כ-2.7%, perforation, שזה קטסטרופה בחדר צנתור, 0.3%, הצורך ברסוסיטציה, CPR, 1.3%, והצורך בניתוח מעקפים דחוף ב-0.4% בלבד מהחולים המצונתרים. אלה הם המספרים בחולי סטמי. לגבי כל הפרמטרים שהזכרתי, הערכים הם קצת יותר גבוהים, אבל באופן כללי הערכים האבסולוטיים הם סך הכל נמוכים, נמוכים מאוד. מה לגבי האימפקט של הרווסקולריזציה על הפרמטרים של טימי, פלואו ומיוקרדיאל בלאש, כפי שצוין על ידי האופרטור וכפי שסומן ב-CRF? ובכן, אפשר פה לראות את האפקט הדרמטי של הרווסקולריזציה בחולי סטמי על המיוקרדיאל בלאש ועל הטימי פלואו. 27% מהחולים בתחילת הצנתור היו בטימי פלואו 2-3 וסיימו קרוב ל-96% מהחולים, ואפשר לראות גם שהמיוקרדיאל בלאש שהיה ברובו נוטה ל-0.1 או 0.1-2 בחלק גדול מהמקרים לאחר הרווסקולריזציה השיגו מיוקרדיאל בלאש שהיה בין 2-3. אם אנחנו לוקחים את האקסיס PCI שלנו ומשווים את זה ל-contemporary large trial, לצורך הזה לקחנו את האואזיס 7, את ה-current study, את ה-PCI patients בתוך האואזיס, אפשר לראות שסך הכל הנתונים של החולים המצונתרים במדינת ישראל בהחלט דומים, אפילו דומים מאוד למה שמצוין באואזיס, וזה אומר שאנחנו בגדול עומדים בסטנדרט עולמי בכבוד רב. עשינו multivariate analysis model כדי לבדוק מה הם מנבא התמותה לאחר אוטם סטמי תוך 30 יום. אפשר לראות שהמנבאים החזקים הם קיליפ 2 ומעלה, כולל חולי קרדיוג'ניק שוק, מנבא חזק מאוד, אוטם קודם, קריאטינין גבוה, גיל, admission heart rate ו-impaired glucose. אם אנחנו מסתכלים על מנבאי מייס בחולי סטמי, אז יש לנו פה את הקריאטינין הגבוה, את ה-CPR או קרדיוג'ניק שוק, אוטם קודם, גיל, הסיסטוליק בלאד פרשר באדמישן, וחולי COPD ואסטמה, לפי האנליזה שלנו, הפרוגנוזה שלהם מבחינת סיבוכים, הייתה פחות טובה. אם אנחנו מסתכלים על מנבאי התמותה בחולי נון-סטמי או אנסטייבל אנג'יינה תוך 30 יום, הרי אנחנו מגלים שהמנבאים העצמאים הם רנל פיילר, הגיל והאימפרד גלוקוז, ומנבאים לסך כל האירועים החריגים זה אוטם קודם, חולים שהגיעו בקבלתם טופלו באמיודרון, כנראה איזשהו סרוגייט מרקר למשהו, אולי לאטריאל פיברליישן, אולי ל-CHF, טיפיקל אנג'יינה ו-H הם היו מנבאים בחולים הללו. אם אני מסכם, השימוש ב-PCI נפוץ בחולי ACS במדינת ישראל, היכולת להשיג רווסקולריזציה מוצלחת עם סך כל סיבוכים בשיעור נמוך בא לידי ביטוי בסקר הנוכחי. אנחנו מדברים על short term survival בחולי Axis PCI של 97.9% בטווח של 30 יום, במייס רייט של 5.6%.
אחרי סטמי מדובר ב-96.7% survival, וה-overall mass rate הוא 6.7%. בחלי non-stemi, unstable angina, מדובר ב-98.9% survival בחודש, וה-overall mass הוא 4.7%. ולמעשה אנחנו מסוגלים גם לזהות תת קבוצות של חולים, כמו למשל, כצפוי, חולי שוק, החולים המבוגרים יותר, חולים עם renal failure, שלמעשה נמצאים עדיין בדרגת סיכון גבוהה יותר וזקוקים קרוב לוודאי להשגחה ולטיפול אינטנסיבי ומיטבי יותר. תודה רבה לכל מי שעסק במלאכה וכל השמות פה, ואנחנו מצפים ומקווים שנוכל גם לחזור על המבצע הזה באקסיס 2012. תודה רבה. Thank you.